כיוון, כי אם תתפוס הדרך היא שלך, גם אם קשה, אל תוותר, אל תמהר להיעצר, תמשיך לרוץ ותפוס כיוון, כי אם תתפוס הדרך היא שלך, תפוס כיוון. אוקיי, אנחנו תופסים כיוון, כמו שאתם רואים, אנחנו תופסים כיוון כזה, ככה שזה לעולם לא ייגמר. בואו נראה בכל זאת מי נמצא איתנו פה היום. שלום לכם. מי אתם? זיינשטיין, יפה מאוד. אבל מאיפה אתם, זיינשטיין? אז תגידו רופין. אוקיי, המתמודדים שלכם תפסו כיוון. ייי! ואנחנו תופסים כיוון. תופסים כיוון אליכם. שלום לכם. מאיפה אתם? בית הכרם! אוקיי. מתמודדים, תפסו כיוון. אוקיי. בואו נכיר אתכם. שלום לך. שלום. איך קוראים לך? מתן. איתן? מתן. מתן. ולך? איה. איה. מתן ואיה. היה לנו איה בתוכנית אחת. איה ומתן. ואתם מבית הכרם. אוקיי. רוצים לספר משהו שאנחנו צריכים לדעת עליכם? או שאנחנו נדע בהמשך התוכנית? אני חושב. בהמשך התוכנית. אתה מדגדגים אותך? את שונאת שמספרים לך בדיחות? אני צריך לדעת כאלה דברים קטנים, כי אני נוהג לעשות את זה. אוקיי, בסדר גמור. בהצלחה. בואו נכיר אתכם. מי נמצא איתנו פה? גיא. גיא ו... רונה. רונה. גיא ורונה, שלום לכם, ואתם מרופין, נכון? בית ספר רופין? כן. אוקיי. טוב, תראו. מה שאני חושב שנעשה זה שפשוט אתם תבואו אליי, וגם אתם תבואו אליי. אנחנו מה שנעשה משימת פתיחה, כדי שנדע באמת מי מתחיל, אוקיי? ככה אנחנו נפתח. טוב? אנחנו תופסים כיוון. יש לכם חמר. מה אתם צריכים לעשות מהחמר? שאלה יפה. מה שאתם צריכים לעשות זה מגדל. מגדל עצום, גבוה, יפהפה, יצירתי, כמה שיותר יפה, כמה שיותר גבוה. זוכה, אוקיי? יש לכם דקה שלמה בשביל זה. וון, תפסו כיוון. מגדל יפה, לא סתם. מגדל מבצר. ככה, מגדל מבצר ודגל. הכי גבוה. הכי גבוה. אוקיי. רגע, לא. האמת היא שלכם יש חומה שזה נגיד היה נותן לכם עוד קצת, ואז הייתם בגובה שלהם. ואני ביקשתי גם גבוה וגם מגדל. יצירתי אני ביקשתי. עכשיו יצירתיות מאוד קשה לשפוט, כי איך אפשר? על טעם ועל ריח אין מה להתווכח. אז הטעם והריח שלי אומר שרק בשביל העניין של החומה שחשבתם עליה, יש לכם את הנקודה. אוקיי. באיזה שודד ים נלחם פיטר פן? קפטן הוק. קפטן הוק!
הוק האכזר. שטחה של מי גדול יותר, ברזיל או ארצות הברית? תפוס כיוון זו גם תשובה. ארצות הברית? ארצות הברית זו ניחוש, ולכן ברזיל זה הנכון. זאת אומרת שאם היית תפוס כיוון, הייתם יוצאים למשימה. אז לא לנחש, לענות. הרשתית. הרשתית מצויה בעין. בעין. יש לך בעין רשתית? מה? ככה. תראה. אתם שמתם, אפשר לראות את הרשתית? לא נראה לי. אבל אתה צודק. אוקיי. מי החיה את השפה העברית? אליעזר בן יהודה. אליעזר בן יהודה. מה היה שמה הקודם של תל אביב? אחוזת בית. וואלה, וואלה. אוקיי. רגע, לוקח לכם שאלה מהירוקות. הירוקות הן קצת יותר טריקיות. אם אני לוקח מעבורת, מקאלה לדובר, איזה תעלה עברתי? קצת לפתוח את הראש, מה? אוקיי. אתן לכם רמזים. תפוס כיוון או תפוס כיוון? תפוס כיוון. תפוס כיוון, אוקיי. אם אני לוקח תעלה, לוקח מעבורת, מקאלה לדובר. כן? אז איזה תעלה עברתי? תפוס כיוון. תפוס כיוון. תעלת תפוס כיוון. תעלת משימה. תעלת למאנש. בואו. מי שידע, אחלה. אוקיי. שימו לב, קושרים לכם את הרגליים. אל תפחדו, כי אתם צוות. וכצוות אתם צריכים לנסות להכניס בביתה 2 כדורים לפחות. אוקיי? לא, ככה לבעוט ביחד. זאת אומרת, חרזי ושירזי, בובום, 2. עשיתם את זה, יש לכם. אין לכם, אין לכם. אוקיי? יש לכם את הכוונון? אתם רוצים בעיטת ניסיון? אוקיי, אז אני אפילו... טוב, בסדר. תעשו בעיטת ניסיון, 3, 4 ו... יש לכם את זה, אוקיי. וון! 20 שניות! לא לשם! ביחד! 3, 4! הלאה! תשתחררו. מי כתב את הספר אורי? אסתר שטרייט וורצל. אסתר שטרייט וורצל, יפה מאוד. מה פירוש המילה סימטרי? זהה, מקביל או מתחלק לשני חצאים זהים? לחשוב טוב ולענות. עוד פעם. אני אומר זהה, מקביל או מתחלק לשני חצאים זהים. סימטרי. האחרון. האחרון, נכון מאוד, יש. אוקיי, הלאה. למה שימשו הפירמידות, או הפירמידות, במצרים? לקבורה. נכון, קברים. אוקיי. כוח המשיכה, מה שנקרא גרביטציה. כן? הוא התגלה על ידי... כן? הוא התגלה בתפוס כיוון. אייזיק ניוטון. נכון מאוד! כן. את יודעת איך? את יודעת איך לפי הסיפור, לפי האגדה? נו, ספרי לנו. נפל לו תפוח מהעץ. נפל לו תפוח, נכון. עכשיו, בתפוח היה תולעת, והתולעת אמרה לו, גרביטציה. אוקיי. שמעון פרס כיהן כראש ממשלת ישראל, נכון או לא נכון? נכון. נכון! אוקיי. איך קוראים לחבר השמן של אסטריקס? תפוס כיוון. אובליקס. נכון מאוד! אובליסק. אובליקס. אובליסק. נכון מאוד.
כמה משחקים חייבים לנצח כדי לזכות בסדרת הגמר של ה-NBA? 1, 2, 3, אלרי, 4, אלרי. 4. אז שלכם, איך נקרא מושל האי... זהו. 90-50. 90-50, וככה עתים, סט עתים, מתת גורי. אוקיי? יש לכם, ככה סתם בשביל הכיף קצת, אבל אנחנו רק בתחילת הדרך, זאת אומרת יותר נכון באמצע. הנקודות מוכפלות, הכל יכול לקרות, ובאמת יקרה. בואו לפה, לאמצע. שימו לב. אוקיי, שימו ידיים. מה הם עושים פה? מה פשוט יותר מלעשות אוהל באולפן? אתם עושים אוהל בבית לפעמים כשמשם... עשיתם. אוקיי. אני הייתי מת לעשות אוהל גם כן. אנחנו היינו תמיד עושים אוהלים ואח שלי היה מפרק. אז יש לכם את כל הציוד. איך שתעשו את זה כבר עניין שלכם. כיסאות, יש לכם מוטות, יש לכם פה במקום יתדות, אבנים, אז יש לכם דקה שלמה. אוקיי? כדי לעשות את זה. הראשון שנסיים אוהל לדוגמה, וכמובן להיכנס מתחת לאוהל, לפתוח את התירס, לאכול, ליהנות, קומזיצים, כן? כמו שצריך. וון! ייי! דקה. כנס לתוכו! זה בדואי שיקור עשה את זה קצת, יש לי הרגשה! בוא בבקשה, אשר, בוא נעשה ראיון קצר. איתנו נמצאים היום חבורה של אנשים שהם טוענים שאין להם בית, אנחנו ננסה לראיין, ללוות מה קורה להם. שלום לכם. שלום. איך הגעתם למצב הזה? באמת שאין לנו מושג. אין לכם מושג ואמרתי לכם. יפה. אוהל מאוד נחמד, מאוד פרחוני יפה לכם. אנחנו נבקר את החברים, את השכנים שלכם. שלום לכם. מה זה הדבר הזה? אין להם מושג, גם לי לא, הם לקחו את הנקודות. אוקיי! זה באמת לא נורא, ואנחנו מתחילים לשחק. אוקיי, ממשיכים. על איזה נחל עובר גשר אלנבי? אם אני גשר. הירדן. הירדן, תשובה מאוד יפה! אוקיי. שאלה מאוד נחמדה. איזה איבר משותף לפרפרים ופילים? חדק. חדק. ראית פעם פרפר עם חדק? לא ממש. לא? אז אתה סתם, אתה צודק, אתם צודקים. לפרפרים יש חדק. מאוד קטן, מאוד עדין כזה, אבל יש להם. מה עם ראשי התיבות של נילי? נצח ישראל לא ישקר. למה? אוקיי, יש לנו 110-90. איך נקרא מושל האי בסדרה האיים האבודים? אתם זוכרים את זה? לא ראיתם את זה? תפוס כיוון. אולי מהתקופה שלי יותר מאשר שלכם. מה אתם אומרים? האיים האבודים. The Lost Islands. לא זוכרים את זה, אה? תפוס כיוון. תפוס כיוון. לא, הוא לא נקרא ככה. האולפן מתפרק? מושל האי, לפני שאתם יוצאים למשימה, נקרא ה-Q. ה-Q. היה שם גם את ג'רמיה קוויזל ואת הילדים, טוני, ג'רמיה, איזה יופי זה היה. היה. אוקיי, בבושקו!
יש לכם בתוכו. אבל אתם ניצחתם. שאלה שלכם, הולך תפוס כיוון עד המשימה. המשימה היא כזאת, יש לכם בתוכו עוד בברושקות. אתם צריכים לסדר אותם לפי הסדר, קטן, אמצעי וגדול. אוקיי, 20 שניות, פירקתם, סידרתם, הרכבתם, עשיתם את זה בבון, בון, בון, תפסו כיוון! יא! איזה יופי, אה? אוקיי. לאן מובילות כל הדרכים? ירושלים. ירושלים? אחותי! כל הנחלים זורמים לים. כל הדרכים מובילות לרומא. מה? ברומא תתנהג כמו יווני, אחרת מה? הלך עליך. זה רע, זה לא נורא. אוקיי, בוא נמשיך. מה יוצא דופן? מה יוצא דופן? אתם יודעים מה? אשאל אתכם דבר אחר. איזה מהבאים איננו מאכל? רביולי, למבורגיני, פטוצ'יני, מקרוני. למבורגיני. למבורגיני, נכון מאוד. היי! מי יוצא דופן? יצחק, יעקב? אני באמצע שאלה, אתם לא יכולים להציר אותי. מי יוצא דופן? יצחק, יעקב, אברהם או מנשה? מנשה. מנשה! אוקיי! מי כתב את השיר מחר? מחר, אולי נפתיע, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. 150, יש לכם שוויון, 150, אתם יודעים את זה? יש לכם. מי כתב את השיר מחר? תפוס כיוון. תפוס כיוון, היא כתבה את השיר מחר? לא, הוא. נעמי שמר. נעמי שמר. מחר. אוקיי, זה מחר, עכשיו יש לכם 170, 150. איזה מרוץ אופנועים מפורסם עבר לאחרונה בארץ? ראלי פרמנים. מה יוצא דופן? האינקה, האטרוסקים, המאיה, האצטקים. הטרוסקים ממש. אתה צודק לרעלה, בואנה חביבי. זו שאלה קשה, זו שאלה קשה. אוקיי, מי בנה את בית המקדש השני? המלך הורדוס, שלמה המלך או דוד המלך? או אמנון פישר? המלך הורדוס. המלך הורדוס. רגע, אתה עשית כן, אתה מסכים איתה? כן, לא יודע. אתה לא יודע, זאת אומרת שאתה מסכים איתה. נאמר. נאמר שיש לכם עוד 20 נקודות! אוקיי! מי יוצא דופן? האפעה, האחן הגדול, זעמן מטבעות או צפה? אתה יכול לחזור? אני פשוט שכחתי את השם אני שלו. יכול לחזור, למה לא? אני יכול לחזור. מי יוצא דופן? אפעה, אחן גדול, זעמן מטבעות... אחן גדול, לא. אחן גדול. כן. שזה ממש... לא, זה ניחוש. דווקא אני חשבתי משהו אחר. מה את חשבת? אני חשבתי דווקא זה אמן המטבעות. זמן מטבעות, כן, כולם מארסיים והוא לא, נכון מאוד. להם יש נקודות! אוקיי. מה הוא? אוקיי. מהו ארכיפלג? ענף של מדע הארכיאולוגיה, קבוצת איים או מכשיר ניווט? עוד פעם? אני אומר, כן, ענף של מדע בארכיאולוגיה, קבוצת איים או מכשיר ניווט? ארכיפלג. ארכיפלגי. קבוצת איים? קבוצת איים זו תשובה נכונה! אוקיי. נגד מי כוון המרד הגדול? וואחד מרד, בין השנים 66 ל-70. היוונים, הטורקים או הרומאים? בוא נעשה משימה. הם לא ידעו... הרומאים. וואלה? תיקו! אוקיי, תיקו. באיזו מדינה אפשר למצוא טיגרסים בנגלים? אם את יודעת את זה, את הורגת אותי. מה את אומרת? מה אתם אומרים? קניה. קניה. הודו. הודו! שלכם. אוקיי. אם אני... אוקיי, שאלה אחרת.
הנוצרים מתחילים לספור... תראו, עשיתם את זה באמת יפה. חוץ מהעטים יש לכם גם קסטות של סדרה, בברלי הילס, 90-210, או 902-10, או 9201, 0, איך שתרצו את זה. בכל אופן זה מתנת קלאסי קלטת, וזה שלכם, ותודה שהייתם איתנו. תודה לקהל שלכם. אתם באים איתנו למסלול, בואו. זאת רוזי. אליה אתם מגיעים אחרי שעברתם את מסלול החבלים. עברתם שמה, שחררתם אותה, יצאתם. חץ ראשון סגול, שניכם עוברים פה, מוצאים אותו. חץ סגול, עברתם, מצאתם, המשכתם לפה. אוקיי, שניכם מפוצצים בלונים. מצאתם את החץ הסגול השני, שמתם אותו עליכם, המשכתם לגבינה שלנו. באחד החורים מסתתר לו חץ סגול שלישי, שמתם אותו עליכם. הם בונים חומה, אתם תפוצצו אותה בבום. איך אני אפוצץ, אם זה, אוקיי? עשיתם את זה, הדבר האחרון שנשאר לכם זה ללכת לפיילה ולתת לבונג בגונג, וזה שלכם. עשיתם את זה 500 שקלים, אבל לא פרס תנחומים יפה וקטן ונחמד. מה אתם אומרים? תעשו את זה או לא? כן. כן, זה יופי של חיוביות, אוקיי, בואו. אוקיי. הדברים האלה, אני לא יודע למה, אבל כולם אוהבים לפוצץ אותם. עכשיו, זאת אומרת, זה גם אנשים מבוגרים. עכשיו, כמתנת תנחומים קטנה, אני נותן את זה לקבוצה אוקיי, תפוצצו לכם, תעשו לכם חיים. אוקיי! מוכנים? מוכנים? אוקיי. וון, פוסקי! יאללה, הלאה! אוקיי! לפה! תשחרר אותה! הלאה, שחרר! יש לכם חץ! תלכו! הלאה, איפה החץ? איפה החץ? הנה, הלאה, רק פינה! מצאתם, הלאה, פה! חביבי? אוקיי. בוא איתי. הם שלכם? בוא. עוד תוכנית הסתיימה. אין לי מילים, אז אני רק אגיד שלום. ותפוס כיוון, ולכם 500 שקלים! וואו! כסף. לומר את האמת, אחרי כל טקסי השלום, רמת ההתרגשות במטוס חיל האוויר כבר נמוכה יותר. 60 אורחות ואורחים התיר הפרוטוקול לחתני הפרס להזמין. יש כאן ידידים של האישים, נציגי מגזרים, קצינים בכירים ואנשי רוח. זו למשל אחותו של יצחק רבין, רחל יעקב, קיבוצניקית. רבים מן המוזמנים כבר ביקשו לשלם מכיסם לנוכח הביקורת ששמעו. באו גם דוד פרנקנטל ואשתו, שבנם אריה נרצח לפני 5 חודשים על ידי החמאס. אנחנו נעשה שלום ואנחנו נדבר.